הבאה, יושבת ראש מועצת התלמידים בבית ספרנו, נופר לוטם. ערב טוב, אורחים נכבדים, הורים, מורים ותלמידי המחזור ל"ז היקרים. קודם כל אני מאוד מתרגשת, אז תסלחו לי קצת. בתור יושבת ראש מועצת התלמידים בבית הספר, אני רוצה לשתף ולספר לכם בעשייה של המועצה השנה ובכלל. ראשית, המועצה שלנו לא פועלת רק בתוך בית הספר, אלא גם עם הפנים לקהילה. אנחנו דואגים להתנדב בשלל מוסדות, וזוהי כבר מסורת ארוכת שנים בבית ספרנו. למשל, בחנוכה התנדבנו בגרנור, שזהו מוסד לילדים ולמבוגרים בעלי צרכים מיוחדים. שרנו איתם, רקדנו, חילקנו סופגניות ובעיקר עשינו שמח. בט"ו בשבט התנדבנו בבית ההורים בן יהודה, שזהו מקום למבוגרים סיעודיים. הבאנו להם מכל פירות הארץ וטורקיה. שתנו איתם צמחים, דיברנו, צחקנו ושרנו שירי ט"ו בשבט. בנוסף, בפורים הלכנו למועדון הקשיש שבשכונת בן גוריון בקהילה שלנו. הכנו עם הקשישים מסכות לפורים, שיתפנו חוויות וסיפורים ובעיקר עשינו כיף ונהנינו. ובנוסף לכל זה, קנינו מכספי המועצה משלוחי מנות ושלחנו לנזקקים בקהילה. עד כאן עם הפנים לקהילה. המועצה כמובן שפועלת גם נמרצות עם הפנים לבית הספר, והשנה הכנסנו מספר שינויים ותוספות. מדאגה לדברים הכי קטנים, כמו הכנסת צבעוניות ומטהרי אוויר אוטומטיים לשירותי התלמידים, ועד לתוספת ימים הפוכים בפורים, כמו יום שכולו פיג'מות ויום שכולו תחת הכותרת האחר הוא אני, שבו תלמידי בית הספר יכלו לבוא בתלבושות עמים, ובקפיטריה מכרנו את המאכל הלאומי של ישראל, פלאפל. וזאת כאשר, לאורך כל השנה, אנחנו שומרים על מסורת של קיום הקפיטריה פעמיים בשבוע. בנוסף, יש לציין שאנו דואגים כל שנה לארגון ימי כיף בימים האחרונים ללימודים לשכבות ז' וח' ואפטר פארטי לכיתות ט'. וכל זאת, כמובן, בשיתוף מלא עם הנהלת בית הספר, שתומכת בנו ונהנית לבקשתנו. ואכן, זה הזמן להודות לכמה וכמה אנשים טובים באמצע הדרך באופן אישי. בראש ובראשונה, למנהלת שלנו, הגברת ענת חן. ענת, תודה על כך שדלתך תמיד הייתה פתוחה ואוזנך הייתה קשובה בפנינו, לעוד רעיון חדש שאפשר להביא לבית הספר, ועל התמיכה בכלל לאורך כל הדרך. תודה לסגניותיה, ענת גואטה ומרים ברק, שגם אצלן מצאנו פתיחות לכל רעיון ובקשה. לרכזת השכבה שלנו, יעל סדן, שעברה איתנו כברת דרך משמעותית. לא להאמין שהכרת אותנו ילדים קטנטנים ולא כל כך מאורגנים כשרק היינו בכיתה ז' והפכת אותנו למי שאנחנו היום, מלאי אחריות וערכים. תודה לך יעל. למחנכות המדהימות שלנו, שכל אחת ואחת מהן הייתה לנו ברגעים מסוימים גם סוג שלהם. לציפי, היועצת המיוחדת שלנו, שלמרות תמיד הייתה עסוקה, ידעה למצוא לכל אחד ואחת מילדי השכבה מקום לבוא, לספר ולשתף, או סתם לפרוק משהו שקרה. תודה לך ציפי. לכל מורינו המקצועיים, שהתאמצו לקדם אותנו יותר ויותר, לסייעות, למזכירות, לאנשי ההחזקה, שבית הספר לא יכול בלעדיהם. לכולכם מגיעה תודה גדולה. כנציגת המועצה, אני ארצה להודות לדורית פוקס, שבנוסף לזה שהיא מחנכת מדהימה, לי ולכיתה ט'2, היא גם רכזת החינוך החברתי בבית הספר הקהילתי, שאחראית לכל אחת מהפעילויות הרבות שהזכרתי. למירי ליכטנברג, שליוותה וסייעה למועצה השנה, ועזרה לנו רבות. וכמובן, איך אפשר שלא, להודות לאישה אחת ומיוחדת, שכל זה לא היה קורה בלעדיה, יעל סגל, האימא והמורה של המועצה, והמנחה של המועצה. תמיד הייתה אוזן קשבת לאין ספור הרעיונות שלנו במועצה. תמיד טרחת בשבילנו, ואין ספק שמגיעה לך תודה ענקית. ואיך לא, תודה ענקית לכל חברי המועצה, ובראש ובראשונה לסגנית יושבת ראש המועצה, מאיה איצקוביץ', שביחד היינו צוות העניין. ואחרונים חביבים, אני רוצה להודות לכולכם, חבריי למחזור ל"ז המדהימים. אי אפשר לסכם 3 שנים כל כך עמוסות בחוויות, ערכים, טיולים, מבחנים, פעילויות, ובעיקר הרבה כיף. אין ספק שאנחנו מחזור מיוחד. אולי לא תמיד היה לנו קל, אבל תמיד היה מי שיסייע לנו, ולכן אף פעם לא ויתרנו. תודה לכם שנתתם לי את ההזדמנות לייצג אתכם כבר 3 שנים בכבוד. אני מאחלת לכולנו הצלחה בתיכון ובכלל בהמשך דרכנו, וכמובן אני מקווה שננסה כמה שיותר לשמור על קשר אחד עם השני. אוהבת את כולכם והמשך מופע מענה לכולם. תודה.